אז מה קורה חברים, כאן קיווי וברוכים הבאים שוב לערוץ שלי. היום אני הולך לדבר איתכם על הבטלפילד החדש, בטלפילד 1, שהוכרז ממש רק לפני יומיים. כן, לפני יומיים, ב-11 בלילה, אני גם ראיתי את הלייב של EA, שזאת החברה שעשתה את הבטלפילד. אז בסרטון הזה אני הולך לדבר איתכם על איזה נשקים יהיו במשחק, על איזה מטוסים, ספינות, כל הדברים, איזה תקופה היא כמובן, וכמובן איך אפשר בלי התאריך שחרור של המשחק. אז כן, המשחק בעצם יהיה על התקופה של מלחמת העולם הראשונה, ולכן המשחק נקרא גם Battlefield 1 ולא Battlefield 5, ככה הסביר אחד מהמפתחים של המשחק במסיבת העיתונאים. אז כן, אני כמובן ראיתי את הטריילר הזה, ותאמינו, ראיתי אותו המון פעמים, כי הטריילר הזה באמת מדהים, והמשחק הזה נראה מבטיח כל כך, וכדאי לקנות את המשחק הזה, אתם שומעים אותי? כדאי לקנות את המשחק הזה. אז בלי לבזבז עוד זמן, הנה בואו תראו את הטריילר ש-EA הוציאה לפני יומיים. כן, זה היה הטריילר, ורק שמישהו יגיד לי שהדבר הזה לא היה מדהים, כי באמת אהבתי את הכל. אני לא יודע למה, אבל זה פשוט אחד הטריילרים הכי טובים שראיתי בחיים שלי. אני לא יודע מה זה היה, המוזיקה, האיכות, הגרפיקה, כל הדברים, הכל ביחד, פשוט סרטון ענק, באמת. הטריילר הזה, רק למי שלא ידע, ב-10 שעות צבר 6 מיליון צפיות, ובפחות מיומיים, יום וחצי בערך, כמעט יומיים, הוא צבר 15.5 מיליון. רק שתבינו כמה הדבר הזה מטורף. דרך אגב, גם בלייבסטרים שהם עשו, השיא של הצפיות באותו לילה היה 500,000 אנשים בלייבסטרים, שזה היה מטורף. הצ'אט לא יכולת לדבר בו בכלל, כי אתה רואה 100 הודעות רצות לך ככה מול הפנים ואין לך סיכוי בכלל לכתוב שם משהו. אז באמת אני ממש התלהבתי מהטריילר הזה והוא היה מדהים לדעתי. אז בואו נעבור כרגע לדבר העיקרי שבאנו לדבר עליו פה, זה מה יהיה במשחק. אז מה שיהיה במשחק, כמובן, אתם ראיתם את הכל גם בתוך הטריילר, יהיו לאביורים, ראיתם בנשקים, יהיו נשקים כמו נבוטים ודברים כאלה, טנקים, מטוסים, ספינות ותותחי ארטילריה, הכל כמובן מותאם לתקופת המלחמה, במלחמת העולם הראשונה. ועוד משהו שממש הדהים אותי פה זה הגרפיקה, אני לא יודע אם ראיתם, אבל יש את התמונה הזאת של הבן אדם הזה, של החייל, ופשוט תסתכלו על העיניים שלו. אוקיי? אני הסתכלתי על העיניים ותראו את הגרפיקה פה, זה פשוט לא יאמן. זה ממש מדהים אותי, אני חושב שזה ממש יהיה שדרוג ענק מהבטלפילד האחרון שיצא, מהארדליין. ואין מה לעשות כרגע חוץ מלחכות שהמשחק ייצא ולראות בעצמנו איך זה יהיה. לגבי תאריך השחרור של המשחק, תאריך השחרור של המשחק הוא ב-21 באוקטובר 2016, ממש עוד 5 חודשים. הוא יהיה זמין לקונסולות הסוני 4 והאקסבוקס 1, וכמובן איך שלא, המחשב. המחיר של המשחק כרגע בפרי אורדר הוא $70, ואפשר גם לקנות את הדלוקס אדישן שהוא עולה $10 יותר, $80. מי שיקנה את הדלוקס אדישן ייהנה מבונוסים גדולים של המשחק וכניסה למשחק בתאריך ה-18 באוקטובר, 3 ימים לפני שהמשחק יצא. וזהו, אני חושב שזה כרגע מה שרציתי לדבר איתכם על הכל. אני מקווה שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם תנו בלייק, אל תשכחו אותי סאב אם אתם חדשים בערוץ, ואני אראה אתכם בסרטון הבא שלי חברים, יאללה ביי.